ערב טוב, ברוכים הבאים. אני מאוד מאוד שמחה לפתוח את העונה ה-22. ואני מאוד מאוד שמחה לפתוח אותה עם יצירה שאני אוהבת, אהבת נפש, שזה הקונצ'רטו הראשון לפסנתר של ברמס. ולכן בחרתי להתחיל בו ולנגן אותו, ולא הייתי יכולה לעשות את זה לולא עזרתם של מי שנמצא כאן על הבמה, שזה קודם כל תזמורת צימפונט רעננה. ואיתם מנצח מוזיקאי נהדר וחבר טוב שניג'סתי לו והזמנתי אותו במיוחד מברלין לקונצרט הזה, מאסטרו ישראל ינון. אתם יודעים, בדרך כלל הקונצרטים האלה בנויים הפוך. בדרך כלל אני מסבירה ובסוף מנגנים. ואילו כאן אני הרגשתי שאם אני אתחיל להסביר את היצירה הענקית הזאת, אני פשוט אגמד אותה. הרבה יותר טוב יהיה אם פשוט תשמעו אותה מההתחלה עד הסוף ותבינו את הפרופורציות הענקיות שלה, את הממדים שלה, את העוצמות שלה, את המטען הרגשי שבה, וניתן למוזיקה לדבר, ואחר כך במחצית השנייה אולי להאיר את עיניכם על כמה דברים שקשורים ביצירה הזאת, עד שתפגשו אותה בפעם הבאה. אני מאוד אוהבת את היצירה הזאת, ויש לה אפילו מקום בעבודת הדוקטורט שלי שעוסקת בסגנון ברמס המוקדם. אז בדוקטורט, שגם הוא היה לפני 30 שנה, דיברתי על הקונצ'רטו הזה בטרמינולוגיה שמדברים בדוקטורט. כלומר, בשפה של טרמינולוגיה מקצועית. וניסיתי לעמוד על הקסם של היצירה הזאת במונחים של מוזיקה, מוזיקה, שהצלילים, מה הצלילים נטו אומרים. ואז אי אפשר שלא לשים לב להתחלה המדהימה של היצירה הזאת, לזה שהיא מתחילה כל כך נמוך, ועם איזה רעד נמוך בבאס, בטימפני, משהו פטלי קורה שם על ההתחלה. אי אפשר גם לא לשים לב לבחירת הסולם. היצירה היא ברמינור. רמינור זה לא סתם סולם. מי שכותב ברמינור אחרי בטהובן יודע שהתשיעית של בטהובן הייתה ברמינור, שהרקוויאם של מוצרט הוא ברמינור, שדון ג'ובאני של מוצרט זה ברמינור, שטוקטה ופוגה של באך זה ברי מינור, ויש משהו הרי גורל ברי הזה, רי מינור. ואם כבר נכנסים לרי מינור, אתה היית מצפה שאם הסולם הוא רי מינור, אז האקורד הראשון יהיה. וגם הבאס הנמוך הזה מזמין אוברטון של הקווינטה של רי מינור. ולכן זה מאוד מפתיע שהאקורד הראשון שנכנס הוא דווקא לא רי מינור, אלא סי במול מז'ור בהיפוך של סקסט, עם הכפלה של הטרצה כמו שלא עושים. מה שנותן הרגשה של חוסר שקט נוראי. ואם החוסר שקט הזה מתחיל, אחרי זה מופיע סימן העיקר של הקונצ'רטו הזה. הטרילר הזה, קוראים לזה טרילר. מה זה טרילר? כולו סלסול. זמרים מזרחיים מסלסלים כל היום. הטרילר מתחיל כקישוט, הוא בשפת הקישוטים. יש לו איזה חנדלה. אבל הדבר האחרון שאפשר לומר על הקישוט הזה, שהוא חנדלה. יש בו משהו מזעזע, הוא כבר לא קישוט. אולי הוא התכווצות. והוא חוזר כל כך הרבה פעמים.
כמו אבית, כמו סיוט. וכך על הבס הנמוך נבנים הרים של דיסוננטים. ולפסנתרן זה אחד הטרילרים הכי לא נוחים שבעולם, כי זה טרילר שיושב על האצבעות הכי חלשות, רק הרביעית והחמישית. סיוט. והסיוט הזה של כל פסנתרן ממשיך וממשיך, כאילו להגיד לך כמה שהאצבעות החלשות שלך הם המפלט האחרון. מה נמצא שם בטרילר הזה? בואו תזכרו רגע איך זה מצלצל בתזמורת. בחור בן 20. מה נפל על בחור בן 20 שכל כאב העולם והאש הבוחשת של הגורל נופלת עליו בגיל הזה? בשביל זה אולי צריך קצת להכיר את ברמס בגיל 20. מי זה יוהנס ברמס בגיל 20? יוהנס ברמס הוא בנו של יעקב ברמס, מוזיקאי חובב. בעצם לא בדיוק חובב, מה שנקרא חלטוריסט. יעקב ברמס מרד במשפחתו, שהייתה משפחה שעסקה בענייני פונדקים והחזקת פונדקים. והתעקש שהוא רוצה ללמוד מוזיקה. לא היה די כסף ללמוד מוזיקה, אז הוא למד מוזיקה בכוחות עצמו. וכמו כל מוזיקאי שלומד בכוחות עצמו, הוא ניגן קצת כלי כזה וקצת כלי כזה, שלושה כלים, אף כלי לא ממש טוב, אבל כל כלי מספיק בשביל לנגן באיזה מועדון. הוא פילס את דרכו לתזמורת המשטרה של המבורג, ושם הוא ניגן בקונטרבס. ואלה הצלילים שברמס התינוק שמע בחדר הסמוך. קונטרבס. ממש מלבב לתינוק קטן. נמוך. חוץ מקונטרבאס, ניגן יעקב ברמס גם בוויולה. גם כן לא בדיוק צליל רענן וצעיר, אלא די מקונן. וכדי להשלים את הפרנסה הוא היה צריך לתקוע גם בכלי נשיפה ולהיכנס לתזמורת מצעדים של מכבי אש. ואז הוא בחר בכלי נשיפה שנקרא ולדהורן, קרן יער. ייחודו של הכלי הזה, שהוא נותן פרספקטיבה, שהוא עוטף אותך עם הד מכל הכיוונים, כאילו בא מן היער. עם העולם הצלילי הזה בבית, קונטרבאס, ויולה וקרן יער, הצליח יעקב ברמס לפלס את דרכו למשרה קבועה בגיל 20 בתזמורת המשטרה של המבורג. ואז הוא החליט שאם הוא כבר הגיע לגיל 20 ויש לו הכנסה קבועה, זה הזמן להפך להמבורג בורגר, לבורגני של המבורג.
צריך אישה שתביא גם היא הכנסה, צריך ליצור בית, צריך משפחה אמיתית. ואז הוא מציע נישואים לקריסטיאן ברמס, שהיא אישה שמבוגרת ממנו ב-21 שנה. קריסטיאן ברמס היא תופרת, גיבנת, בתולה מזדקנת. שיעקב ברמס מציע לה נישואים והוא יפיוף בן 20, היא שואלת את עצמה, למה הוא מציע לי? ואז היא אומרת לעצמה, אבל זה הצ'אנס האחרון שלי להתחתן ולהביא ילדים. אז קדימה. וכך מתחתן הזוג המוזר הזה. וישר מגיעים לעולם 3 ילדים. הבת הבכורה, אליזבת ברמס, מפגרת. הבן השני, יוהנס ברמס, גאון. והבן השלישי, פריץ ברמס, בסדר גמור. כבר מגיל 4 מראה יוהנס ברמס כישרון אדיר למוזיקה ועניין בתחום המוזיקה. הוא ממציא לעצמו כתב תווים פרטי שמסמן את היצירות שיום אחד הוא יכתוב. אבא ברמס מאושר, הנה יש לו ילד שילך בדרכו, יעשה חלטורות כמוהו, ינגן קצת קונטרבס, קצת ויולה, קצת קרן יער, אבל בגיל 6 כבר אומר יוהנס העקשן, אבא אני רוצה פסנתר. אין כסף. פסנתר? ומי ילמד? ואיפה נשים את הפסנתר? צריך סלון? אין מקום בבית. המשפחה עוברת דירה ולוקחים את הילד הקטן הזה לפרופסור יהודי בשם אדוארד מרקסן, שהוא הפרופסור הראשי בקונסרבטוריון של המבורג. לבדוק על מה מדובר. מרקסן שומע את יוהנס ברמס ואומר לאבא, תראה, זה כישרון לא רגיל. תן לו פסנתר, אני אלמד אותו. חינם אין כסף, שנה אחת. קנו לו פסנתר. והוא למד והגיע להישגים נעים. אבל המשפחה לא יכלה לעמוד בזה. כי קריסטיאן ברמס הייתה עכברת ספרים, ויעקב ברמס היה מכור להימורים. כל גרוש שנכנס יצא. מהר מאוד לא נשאר כסף כדי לממן את הלימודים של ברמס שהולך ומתקדם כל הזמן. ואז בגיל 12 מחליטים ההורים שזה הזמן להוציא את ברמס לעבודה. הוא הרי מנגן פסנתר. שינגן! שינגן במועדונים. המבורג היא עיר נמל, היא מלאה מועדונים בשעות הלילה. ובמועדונים האלה מנגנים את הג'אז של המאה ה-19. הג'אז של המאה ה-19 זה אלתורים על מנגינות צועניות והונגריות. זה נשמע ככה. Thank you.
כל לילה, 12 בלילה הוא הולך לעבודה. ושש שנים הוא עובד באנימיר לוקל, בית הזונות הגדול ביותר בנמל. ילד יפה, ברמס. שיער בלונדיני, עיניים כחולות, חטוב כל נשי כמו של אישה. מילא הזונות, אבל מה יכולים לעשות לו המלאכים שם? הוא מנגן. הוא מנגן בלי תווית. משהו כזה לא צריך תמים. במקום תבין, הוא מסגל לעצמו יכולת מופלאה שתשרת אותו לכל החיים. יכולת מדהימה של התנתקות. על כאן התבין של הפסנתר הוא מביא גתה, שילר, שייקספיר, ובכך הוא אומר, אני לא שייך לכאן. אני אלך למקום של גתה ושייקספיר ושילר, ואני אשנן אותם בעל פה תוך כדי שאני מבדר את המלאכים, הזוינות והקליינטים. כך שש שנים. אבל הוא רוצה לצאת משם. אדוארד מרקסן אומר, תראו, הוא כישרון גדול, אבל הוא לא יהיה פסנתרן סולן, אין לו קריזמה של סולן. הוא יכול להיות מלווה מצוין. והוא יכתוב מוזיקה, אבל עד שהוא יגלה את סגנונו זה ייקח הרבה שנים. והנה חולפות השנים והוא לא יוצא משם. מתי כבר יגיע הרגע של פריצת הדרך? והנה יום אחד באישון הלילה נפתחת הדלת. ולמועדון מגיע כנר. כנר יהודי הונגרי בשם אדוארד הופמן, שקרא לעצמו אדוארד רמניה. והוא מנגן כך. ברמס כמלווה למסעות הקונצרטים שלו ברחבי גרמניה ומבטיח לו, אני אביא אותך לגדול הכנרים, קולגה שלי, כנר יהודי הונגרי בשם יוזף יואחים. יואחים הוא הכנר המפורסם ביותר בגרמניה. יואחים היה הקונצרט מייסטר בגוונהאוס של לייפציג, בתזמורת של מנדלסון. יואחים הוא שנתן לעולם את הבכורה של הקונצ'רטו לכינור של בטהובן ושל מנדלסון. Thank you.
יואחים הוא הכנר הישראלי, ניתאי צורי. וניתאי צורי הוא הקונצרט מייסטר של סימפונט רעננה. רמיני מבטיח לברמס לפגוש את יואחים, והם מגיעים ליואחים, שעכשיו הוא פרופסור צעיר בן גילו של ברמס בהנובר. יואחים שומע את ברמס, הוא מבין מיד שהמדובר בגאון. הוא אומר לו, אני הייתי רוצה שתלך תנגן למלחין גדול יותר. מה עם רוברט שומן? שומן, אומר לו ברמס, לפני שנה שלחתי לו תווים, הוא אפילו לא ענה. אל תדאג, אומר לו יואחים, אני אמליץ ויהיה לך פגישה בבית משפחת שומן. וכך, יום בהיר אחד, הולך לו ברמס, לבית משפחת שומן בדיסלדורף. מצלצל בפעמון. עוד פעם. פותחת את הדלת אישה יפהפייה, אפופה שבעה תינוקות צווחניים. זאת קלרה שומן, שמאז שהתחתנה עם רוברט שומן, היא אלופת הוולדניות. כל שנה ילד. הר ברמס פון המבורג, היא שואלת. כן. ביטה, הוא נכנס פנימה, שומן מחכה לו, ומושיב אותו ליד הפסנתר, שף תנגן מיצירותיך. ברמס מנגן משהו, וכעבור זמן קצר שומן אומר, רק רגע, מחלץ את קלרה משבעת התינוקות הצווחניים והמטבח, ומביא אותה לשבת לידו להאזין לנגינתו של ברמס. שניהם יושבים. ברמס מנגן, בלי סוף. עוד קטע ועוד קטע, שעה שלמה. אף מילה. אחרי שעה, שומן אומר לו את המשפט האחד. אתה ואני מבינים זה את זה. בוא מחר. ברמס מגיע למחרת, ואז הם פותחים עליו צרור של מחמאות, גם קלרה, גם רוברט. אומרים לו, מה, אתה כישרון אדיר, כל מה שאתה צריך זה עוד קצת ידע במוזיקה, הם מכניסים אותו לספרייה שלהם, מראים לו תווים של באך, של מוצרט, של בטהובן, של שומן עצמו, מנגנים איתו יחד בשתי ידיים, בארבע ידיים, בשש ידיים, מזמינים את יואחים בימים הקרובים כדי שהם ינגנו ביחד מוזיקה קאמרית. בקיצור, הפגישה של חצי שעה הפכה להיות חודש בבית משפחת שומן, וזה החודש המאושר ביותר בחייו של ברמס. שם בין יואחים, רוברט שומן וקלרה שומן, הוא גילה מה זה מוזיקה קאמרית, ומה זה להיות אפוף במוזיקאים שמפרגנים לו. אחרי חודש הוא חוזר להמבורג עם המלצה חמה. אבל שומן לא מפסיק להפתיע. חודש וחצי אחרי הפגישה הוא מפרסם מאמר בנוי צייטשטריף פיר מוזיק, כתב העת החדש למוזיקה. מאמר בשם נויה בנן, מסילות חדשות. ובו שומן כותב. זה שנים שאני מצפה לבואו של כוח חדש במוזיקה. והנה בא המשיח הנבחר. והוא אלם צעיר יפה תואר, שליד אריסתו ניצבו המוזות. רק היבטנו בפניו וכבר ידענו. הנה אחד פלאי. בשבטו אל הפסנתר חשף אתרים מופלאים,
ואנחנו נמשכנו כאחוזי כישוף אל המעגלים של יצירתו. אם יתה את מטה הקסמים שלו למקום שבו מקהלה ותזמורת ייתנו לו מעוצמתם, אז נוכל להגיע להישגים גדולים יותר בממלכת המוזות. שם תהיה הצלחתו הגדולה. אנחנו מקדמים את פניו בברכה כלוחם כביר בכוחו, הנשר החדש במוזיקה גרמנית. ביקורת כזאת לבחור בן 20? סידר לו את הקריירה. עכשיו כל הוצאות התווים מחזרות אחרי יוהנס ברמס האלמוני, תביא משהו שנפרסם, שנוכל לומר מי זה הברמס הזה. ובעוד ברמס מתלבט מה לפרסם ואיך לפרסם, עוברים 4 חודשים ושומן מפתיע שוב. 27 לפברואר 1854, שומן זורק את עצמו למימי הריין בניסיון להתאבד. מצילים אותו, מאשפזים אותו בבית חולים לחולי נפש ליד בון. ההבחנה, מניה דיפרסיה. ברמס יושב ומסתכל על התווים של שומן, על האנרגיות האדירות שיש בו, ומרגיש ששומן מנסה לתת לו מהאנרגיות האלה כדי להפוך אותו לנשר החדש. המוזיקה של שומן היא רוח חדשה במפרסיו. האידיאל התאבדותו של שומן מגיעה אל ברמס בהמבורג ב-28 בפברואר 1854. והוא יודע, קלרה לבד והיא בהיריון בחודש שמיני עם התינוק השמיני. ואז תוך 3 ימים, בשלושה במרץ 1854, הוא לוקח את הרכבת ומתייצב בבית משפחת שומן בדיסלדורף. הוא אומר, אני אשאר חודשיים, אני אעזור עד הלידה. הוא לוקח את תלמידי הפסנתר של קלרה, משחרר אותה לחזור לבמה ולהביא קצת כסף הביתה. הוא אומר, עד הלידה, כלומר חודשיים. אמר חודשיים, נשאר 2. השנה הראשונה הייתה מופלאה. היה לו תפקיד במשפחה הזאת. קודם כל, אסור היה לקלרה להגיע לבית החולים.
שומן היה פשוט משתגע כשהוא היה רואה אותה. אז ברמס ויואחים, הם הלכו והם דיווחו על שיפור במצבו של שומן. חוץ מזה, ביחד עם קלרה אפשר היה לתכנן מה תהיה היצירה הראשונה פרי עתו של ברמס שהוא יפרסם בברייטקוף אונד הרטל. מה הוא יפרסם? הרי כולם מחכים ליצירה שלו. והוא לא מרגיש שאף אחד מיצירותיו המוקדמות שווה התייחסות. הוא לא מרגיש בשל. ואז ביחד עם קלרה הם מתחילים לבשל יצירה שבאיזשהו מקום מתחילה בדרמה של ההתאבדות אולי של שומן. אולי זה מימי הריין, וזאת הקפיצה לתוכם, ואולי זאת האבית ופרקוסי המוות של מי שרוצה להתאבד. שנה שלמה הם עובדים על הפרק הראשון. תוך כדי העבודה הם חוקרים בדעתם מה זה בכלל הדבר הזה. בהתחלה הם חושבים שזאת יצירה לפסנתר, אולי שני פסנתרים, אבל יש פה המון סאונד. ואז הם מחליטים לא, זה בכלל סימפוניה, אבל חסר פסנתר. בסופו של דבר זה הופך להיות פרק ראשון של קונצ'רטו לפסנתר. עברה שנה. וברמס מרגיש שחוץ מכל זה הוא פשוט הולך ומתאהב בקלרה. לא נורא, קלרה מבוגרת ממנו רק ב-13 שנה. אמא שלו מאבא שלו ב-21 שנה. ליואחים, איש סודו, הוא כותב, קלרה היקרה, אני אני מעריץ אותה, אני כרוך אחריה, יותר מזה, אני מאוהב בה, אני שבוי בקסמה, אני ממש חייב להתאפק בכוח על מנת לא לחבק אותה. ואפילו אז לא הייתי מחבק אותה, זה נראה לי כל כך טבעי. אני יודע שהיא מבינה הכל. יואחים, נדמה לי שלא אוכל לאהוב לעולם נערה שאיננה נשואה. שכחתי בכלל מעולם הרווקות. השמיים מחייכים אליי, רק כשקלרה נגלית לעיניי. חלפה שנה. ואז שומן מחליט שמספיק ודי, הוא רוצה להסתלק מן העולם. זה מה שהוא רצה מלכתחילה. הוא לוקח את ההחלטה ומתחיל להרעיב את עצמו למוות בבית החולים. יואחים וברמס באים לבקר ורואים איך לאט לאט שומן גוסס. זה כבר יותר מדי בשביל ברמס. עכשיו הוא לא מצליח ליצור בכלל. הוא מנסה לכתוב פרק שני לקונצ'רטו, יש לו התחלה של פרזה. עם צעדים של מרש אבל, והוא לא מצליח לעשות יותר מזה. אין מוזה, הוא בבלוק, גם רגשי וגם יצירתי. חוץ מזה, הוא מתחיל לחשוב, קלרה, היא לא תהיה לעולם אישה נשואה. עוד מעט היא תהיה אלמנה. ואני, אנה אני בא? אחרי 9 חודשים מגיע מכתב מבית החולים, בואו לבקר. הזמן קצר. הפעם קלרה מוזמנת. היא וברמס מגיעים לבית החולים. וברמס כותב ליואחים.
באנו לבקר אותו, קלרה ואני, בתום שנתיים אשפוז במוסד לחולי רוח ליד בון. הוא הזדקן כל כך שבקושי ניתן היה להכיר אותו. הוא שכב בעיניים עצומות, והיא קראה ברך לפניו, שלווה יותר משניתן היה לשער. כעבור זמן מה פקח את עיניו, הכיר אותה, חייך וקרח זרועו סביבה. לדבר כבר לא היה מסוגל, אבל הוא עשה מאמצים אדירים לומר את שמה. לא, לא. די היה בזה כדי לגרום לה לאושר גדול. רוב הזמן דחה את היין שהבאנו לו, אבל מאצבעה הוא רווה אותו בלעת כל כך רב, שברור היה מעל לכל ספק שהכיר את היד ואהב, כל כך אהב. פגישה זו בין רוברט לקלרה תלווה אותי עד יומי האחרון. למחרת רוברט שומן נפטר. הם קברו אותו בבית קברות ליד בון וחזרו הביתה. ברמס הסתגר בספרייה בדיסלדורף ונדמה היה לו שהוא שומע את רוחו של שומן מרחפת על פני הבית הריק.